מה נראה לך שאתה עושה? יד הפוק, כימה נכנסת בי! מה, מה אתה רוצה? אתה לא רואה שאני עובר? סע אחורה! סע, יש לי מבחן עכשיו, סע! אין איפה לעבור פה! אז תגידו שיש חניון חדש ליד קמפוס מילקן. מוזמנים ליהנות מהחניון החדש שהכשיר האוניברסיטה, בצמוד לחניה בקמפוס העליון, חניון ללא עלות ומכיל למעלה מ-800 כלי רכב.